היי שלדיז, ברוכות הבאות לסרטון החדש וברוכות הבאות לבלוג הראשון בערוץ שלי. אז כמו שרמזתי לכם ככה בעדינות בימים האחרונים, בסרטונים האחרונים, אני מתחילה פרויקט מאוד מיוחד. למען האמת אני מתחילה אותו היום, ממש ממש עכשיו. אני בדרך למשרדים של גוגל, כי אני הולכת להשתתף בשיתוף פעולה שגוגל עשו עם סופר פארם, וזה נקרא אקדמיה לביוטריות. אני סופר מתרגשת מכל מי שהגישה מועמדות להשתתף בסבב הזה, זה כבר הסבב השני. נבחרו 20 בנות ואני ביניהן, ואנחנו במשך חודשיים נלמד מה זה להיות יוטיוברית, מה זה אומר ערוץ יוטיוב, במה זה כרוך, מה זה מצריך וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה לקחת אתכן איתי, אני רוצה לצלם לכן ולוגים שבועיים עם דיווח צמוד על כל מה שאנחנו עושות שם, על כל מה שקורה. אני מאוד מקווה שזה יעניין אתכן, וזהו נראה לי. אני סופר מתרגשת, שתבינו, עד אתמול בערב ההתרגשות שלי הייתה בואו נגיד 2 מתוך 10, כרגע אני פשוט לא נושמת. אז יאללה, בואו איתי. היום יום שלישי, בוקר טוב, ערב טוב, בשבילי זה בוקר. אני אוטוטו יוצאת לעבודה, אבל אמרתי אני אצלם את הסיכום של אתמול, כי כל עוד הזיכרון עדיין טרי. אתמול סיימנו באיזה 9:30 בערב, ואז עד שחזרתי הביתה היה כבר 10:30, וישר התחלתי לערוך את כל מה שראיתן עד עכשיו. והמסקנה היחידה שהגעתי אליה מכל מה שקרה אתמול זה שאין לי ציוד לצילום ולוגים, כי מסתבר שצריך ציוד נפרד כדי לצלם ולוגים באיכות נורמלית. אני ממש מתנצלת על האיכות, אני לא כל כך יודעת כרגע איך אני אפתור את זה. אם זה ממש מציק לכן ואתן לא רוצות לראות ולוגים כאלה, אז כאילו רק תגידו לי. אני כמובן אשתדל להשתפר לאבא, אבל כאילו אני לא אכריח אתכן לראות משהו שאתן לא רוצות. בכל אופן, תקשיבו, זה היה מטורף. אני בכלל לא חשבתי שזה יתנהל כמו שזה מתנהל. זה ממש תוכנית ריאליטי, היה לנו שם צוות צילום ומראיינים אותנו כל הזמן ומצלמים כל הזמן, ויש לנו צלם שכל הזמן רץ אחרינו עם המצלמה, ואיש הסאונד, אני חושבת שזה נקרא בום, המקל הגדול הזה עם המיקרופון כזה שנראה כמו חכה, כאילו כל פעם שאחת מאיתנו רצתה להגיד משהו אז הם כזה רגע רגע, ואז רצים אלינו עם המיקרופון הזה ודגים אותנו, ואז אוקיי, דברו. זה היה ממש הזוי. כמו שאמרתי לכן, אנחנו 20 בנות, כלומר 19 בנות ודראקווין אחת, סוזי בום, מסיבות רווקות, ימי הולדת, התקשרו. ואנחנו, אני חושבת שמרגע שנכנסנו, מרגע שהתקבצנו ביחד בלובי של הבניין, החיבור היה מיידי, זה היה כל כך כיף, כולנו התרגשנו ושמחנו. אני בכלל הרגשתי בעננים, כי מסתבר שהרבה בנות מכל מי שהגיע אתמול צופה בערוץ שלי, ואני כזה אשלי הגיעה כדי לפתוח את האקדמיה, נתנה לנו הרצאה של איזה שעה וקצת על עצמה ועל הערוץ שלה ואיך התחילה, בלה בלה בלה, דברים כאלה. עכשיו, אני מכירה את אשלי, מכירה, כן? אני פגשתי את אשלי פעם אחת בחיים שלי לפני 4 שנים, אני חושבת, כשהייתי בלוגרית מתחילה,
כשהיה לי בלוג כתוב, אז היינו באיזושהי השקה, אז יצא שאני והיא עמדנו בחוץ כזה וחיכינו והיינו לבד, ואני הייתי ממש בחיתולים, והיא כבר הייתה יוטיוברית, אז אני כזה מסתכלת עליה, את אשלי, ואז היא עושה לי כזה, כן, זהו, זאת ההיכרות שלי עם אשלי. ואתמול באמת יצא לי קצת לדבר איתה, לשאול את השאלות, והסתכלתי עליה, ותקשיבו, אני חייבת להגיד לכם שהיא פשוט מהממת, היא מהממת, היא מדהימה, היא אלופה, היא תותחית, יש לה קריזמה בכמויות, כאילו אני באמת לא מופתעת מזה שהגיעה לאן שהגיעה, הכי מגיע לה בעולם, היא אלופה. זה לא שאני הופכת להיות בקשית, אבל אני באמת מעריכה את הבן אדם שעמד מולי אתמול ונתן בעצמו ודיבר באמת, כאילו, שפו לאשלי. אחרי אשלי הגיעה דיטי מסר שהיא מאפרת והיא זכתה בעונה הקודמת, עונה, כאילו אני בהישרדות, היא זכתה במחזור הראשון. ביחד עם חן שפירה לוי, גם מאפרת, וסיפרה לנו קצת איך החיים שלה השתנו מאז הזכייה ודברים כאלה. אחר כך הגיעה יובל ססון המתוקה, שאני מכירה אותה גם מזמן, וגם השתתפה באותו מחזור וסיפרה לנו את הצד שלה בעניין. ואחר כך דיברו איתנו מישהו מיוטיוב, אני מתנצלת מראש שאני לא זוכרת שמות, אני ממש גרועה בשמות, אבל דיבר איתנו מישהו מיוטיוב שסיפר איך פותרים ערוץ יוטיוב ואיך להגדיר את הקהל שלך ודברים כאלה, דברים שיותר פונים לבנות שממש מתחילות. אני גם בזמן הזה התראיינתי בדיוק, לא יודעת לאן, בחדר אחר, אז פספסתי את כל ההרצאה שלו, ודווקא היה ממש מעניין אותי לשמוע. ואחר כך דיברו איתנו מסופר פאם. בקיצור, אתמול היה יום כזה של יותר היכרות, יותר להכניס אותנו לאווירה של מה הולך להיות באקדמיה הזאת. ואז אנחנו יוצאות להפסקה, ואנחנו כזה עומדות במטבחון. עכשיו ראיתן, אין שם מקום, אנחנו היינו דחוסים אתמול כמו סרדינים, היינו איזה 50 איש במקום פיצי, ואין שם תאורה לצילום, כאילו אני אומרת, גוגל, תאורה לצילום, אנחנו ביוטריות, אנחנו רוצות לעשות סלפי עם פרצוף מואר, נורמלי, תעשו לנו פינת צילום כלשהי. בכל אופן יצאנו למטבחון, ואנחנו עומדות כזה, מדברות עם הבנות, טה-טה-טה-טה-טה, ופתאום נכנס גבר, ואני כזה מסתכלת, והצלם שלנו איתה היא כאילו עליו, עם המיקרופון החכה, ואני כזה עושה למישהי שעמדה לידי כזה, מי זה, מי זה, כאילו, מה אני מפספסת? אז הוא עושה לי כזה, זה עשו זיבום. כאילו, הוא הלך פשוט להוריד איפור והוא חזר, ולא זיהיתי אותו, ואני מסתכלת עליו ככה ואני, תקשיבו, איזה חתיך, הוא מהמם. ואי אפשר לזהות אותו, ממש. אז הוא פשוט הולך להופיע בדמות הגברית שלו בהמשך השיעורים, רק בשביל השואו הוא הגיע למפגש הראשון עם כל התחפושת והאיפור וזה. האמת היא שאני מבינה אותו, היה לזה פורים אחד שהתחפשתי לדרקווין, וזה נורא להסתובב עם הדבר הזה, זה ממש כבד וזה מציק, אז קול, וחוץ מזה הוא חתיך הורס. ואחר כך אנחנו נכנסנו שוב לחדר, וחיכתה לנו שם המצלמה. רגע, אני חייבת להראות לכן. חיכתה לנו כזאת שקית חמודה עם הלוגו, ואנחנו קיבלנו מצלמה של קנון, קיבלנו מצלמה 700D כזאת, ואז איתי הצלם התותח שלנו התחיל להסביר איך פותחים מצלמה, איך מכניסים סוללה, איך מכניסים כרטיס זיכרון, איך מחברים עדשה, ואני ישבתי עם כמה בנות שאנחנו כבר מנוסות ואנחנו יודעות איך מכניסים עדשה וכרטיס זיכרון, אז ישבנו, התחלנו כאילו לדבר על דברים יותר טכניים, זום אוטומטי, פוקוס אוטומטי, כל מיני דברים כאלה, ובזווית העין אני קולטת את כל הבנות כזה, רגע, מה? איך מצלמים? איפה לוחצים? רגע, זה לא נפתח לי, זה לא נסגר לי, אין כולם כאלה בלחץ. וחשבתי לעצמי שזה כל כך גאוני שהמקום הזה, האקדמיה הזאת קיימת. אני חושבת שצריך כל חודש לפתוח כזה קורס ליוטיוברים מתחילים, כי אני זוכרת את עצמי, הייתי מתוסכלת, לפתוח ערוץ יוטיוב זה לא כזה כיף, כי יש מלא תקלות טכניות וכל מיני דברים שאת לא מסתדרת עם המצלמה ואת לא יודעת כאילו מה עשית לא בסדר. ואני זוכרת את עצמי יושבת באמת ימים ביוטיוב כדי לחפש סרטון שיענה לי על מה עשיתי לא בסדר למצלמה שלי שהיא לא מתפקדת. וכאן
אני מרגישה שכל הבנות האלה פשוט, כמו בחממה כזאת, הן יקבלו את כל התשובות במקום, במרחק של הודעת וואטסאפ, כאילו, אוקיי, לא עובד לי, מה עושים? כמובן שכל מה שצולם אתמול, כל מה שאיתי צילם, יעבור בסופו של דבר עריכה, ואני מניחה שזה יעלה לאתר של סופר פארמס, כאילו תוכלו להיכנס באמת לראות צילום איכותי ומקצועי, ולא המאפן שאני עשיתי. אבל בגדול תכתבו לי מה אתן חושבות, כאילו אני נורא רוצה לשתף אתכן בחוויה הזאת וכן לצלם ולוגים וכן איכשהו לנסות למצוא דרך אתן יודעות לעשות את זה איכותי ומעניין בשבילכן. אני אחשוב על זה, יש לי כאילו שבוע ימים לתכנן את הוולוג הבא, אבל תכתבו לי אם אתן בכלל רוצות כאילו לראות דברים כאלה, או שאני פשוט אחזור למתכונת הסרטונים הרגילה שלי. דרך אגב, הגמר של כל האקדמיה הזאת יהיה בביוטי סיטי ברביעי ליולי, אז אולי אפשר לארגן איזה מפגש או משהו כזה, לא יודעת, כמובן שאני עדיין לא יודעת את כל הפרטים, אבל ככל שאני אדע יותר אני אתקן אתכם, ואם תרצו לבוא אז אני ממש אשמח לאיזה חיבוק ובוסה וסלפי. יש מסעית זבל בחוץ שפשוט עושה לרעש, אני לא יודעת אם אתן שומעות את זה, אבל הם לא מבינים שאני צריכה שקט כי אני מצלמת עכשיו. במחשבה שנייה, יותר גרוע מהוולוג שצילמתי אתמול, לא יכול להיות נראה לי, אז אני אמשיך. בכל אופן, נורא חשובות לי התגובות שלכן, מה אתן חושבות, מה אתן רוצות לדעת. אם אתן רוצות לדעת דברים מסוימים שאנחנו עוברות שם, אז תכתבו לי כדי שאני אדע מה לצלם. תנו לי טיפים, תעזרו לי לספק לכם תוכן מעניין. זהו, נראה לי, אני אסיים להיום. אני סופר מתרגשת עדיין, דרך אגב, גם עם כל הניסיון שלי והכל, זה עדיין מגניב ומעניין. תודה רבה שצפיתן, אל תשכחו להירשם לערוץ, אני מאוד מאוד מקווה שאני אוכל גם לעשות לייבים באינסטגרם או סטוריז או משהו כזה, אתן יודעות, אני די רחוקה מהעולם הזה, אבל כנראה שצריך להתחיל, זה הגיל. וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. Bye, Yush!